שלום חברים, ברוכים הבאים שוב לשרשרת מדע ותודעה. היום יש לי את העונג, את הכבוד להזמין את החבר הטוב שלי, ג'רמי לנגפורד. ג'רמי ידוע בכל העולם כאמן זכוכית מרשים שעשה עבודות נפלאות כמו אברהם, יצחק ויעקב בירושלים, ויטראז'ים בכל העולם, ועושה גם תערוכות של דברים שאתמול הוא הראה לי דברים חדשים שאפילו אני לא הכרתי אצלו. אז ג'רמי, אולי תציג לציבור מי אתה עם כל הצדדים שלך, קצת על קצה המזלג. ברוך בוא הבא. נגיד, טוב, קודם כל שלום ונעים מאוד. כל הצדדים, אין לנו את הזמן. אני אומר תמיד, יש לי כובע כזה, בגלל תלוי באיזה זווית, אז מי אני באותו רגע. זאת אומרת, יש כל מיני ג'רמי, חלק מהם דווקא די מנוגדים אחד לשני, אבל אני חי יחסית בשלום עם כולם. אז זה כפתיח, אני פשוט מוצא את עצמי כאדם מאוד אקלקטי, אבל אני מתמקד ומתמחה בכמה תחומים ראשיים. ראשית כל, כמו שאמרת, אני אומן, אומן בעיקר בזכוכית, דברים מונומנטליים אדריכליים, וגם עבודה, יצירות יותר קטנות פיסוליות של הגלריות ודברים כאלה שיותר מבטאים את מה שאני על כל גווניה, לכן אני מגדיר את עצמי כאומן אקלקטי. זה היבט אחת. אני אדם שמגיל שאני זוכר את עצמי מחפש, ומחפש את המעבר, מה יש מעבר לחומר, מה יש מעבר לתודעה החיצונית, מה יש מעבר למה שנראה לנו. ומהטינאג' years שלי פשוט מחפש את זה, והתחלתי להתעסק עם זה באופן רציני בסוף שנות ה-20 שלי. והמפנה הגדול, או אחת מהמפנים הגדולים, שהתחתנתי עם אשתי הראשונה זיכרונה לברכה, שהייתה מדענית קוונטית, כימאית קוונטית, סליחה, וחוקרת מוח. ומצאנו עניין ביחד של לחפש את המעבר הזה, אבל ביחד איתה עשינו את זה מצד המדע. ועוד מעט נוכל לדבר על זה אחר כך. הקמנו אז מרכז שקראנו המרכז לפיתוח הפוטנציאל האנושי, שהגדרנו את זה הממשק בין מדע ומודעות, בין מדע ותודעה, בין המעבר לזה והתודעה החיצונית. יעל זיכרונה לברכה הייתה אומרת בתור כימאית קוונטית ועל גבול הפיזיקה, אז היא אמרה שיש מטאפיזיקה ויש פיזיקה. פיזיקה זה מה שאנחנו מגלים עם הכלים המדעיים, הוא אומר אבל יש מטאפיזיקה, והיא קראה לזה פיזיקה מטה. במקום שכעת מטה את הפיזיקה, דהיינו הגענו לגבולותיה, יש את מה שמעבר לזה, ולאט לאט שהפיזיקה מתפתחת והמדע מתפתח, אז מגלים יותר ויותר מה שהיולי הזה, המקום הזה הלא נודע ולא מוגדר כעת. רגע, אז אני פה אתערב שנייה ואני אעצור אותך. אוקיי, אני הכרתי את ג'רמי כאשר אה, אני הכנתי את כנס חקר התודעה הראשון בישראל באוניברסיטת תל אביב, ועשיתי סקר בארץ לראות מה קורה, ומי שמשכה את עיניי במיוחד הייתה יעל, שהייתה חוקרת באוניברסיטת בן גוריון. אה, ואיך שג'רמי מגדיר את זה, זה נורא יפה. אה, יש את הפיזיקה הקוונטית ויש את המטאפיזיקה. איפה שאנחנו עדיין לא יודעים למדוד בדיוק, אבל יש לנו את החוש שלנו ואת התדר הזה שיורד לנו מהעולמות ומסביר לנו בלילה מה אנחנו צריכים לעשות. אז איפה אותך זה פוגש, המדע? מה ההכשרה המדעית שלך
שהביא אותך לדבר עם יעל בשפה שלה? בוא נגיד, אני לא יודע איך להגיד את זה בעברית, אבל באנגלית, I would תגיד describe באנגלית. myself as a very well educated layman, אוקיי? וזה, נסעתי עם יעל למעבדות בעולם, שהתחלנו לחקור את זה ב-1995. אז נסענו בארצות הברית, באנגליה, בכל מיני מקומות למעבדות של חקר המוח, Neuroscience, שעוד היו תחומים של הממשק הזה בין התודעה והמדע ממש בראשית דרכה. אז פשוט הלכנו לתוך כל מיני מעבדות, נפגשנו עם מדענים,